גם לכלכלה, גם לחברה, תחום מרכזי שהוא מחייב לדעתי טיפול מדינתי. מה זה אומר הטיפול המדינתי? אני ביקשתי מהמזכיר הצבאי שלי, האלוף יוחנן לוקר, לפני כשנה, לרכז את הנושא, הוא המליץ, אני אדבר עם איציק בן ישראל, אותו אני מכיר שנים רבות, שמעתי על עבודתו, ריכזנו צוות משימה, היו פה רצי צוותים, אני רוצה להודות לכולכם אגב, אולי חלק נמצאים כאן, ומי שלא אני מודה לו שוב, ועשו עבודה מאוד יסודית, פרטנית, שאני לא אפרט אותה כאן, אבל נגעו כפריסה תחומי יסוד שאנחנו צריכים לטפל בהם ולעשות ביניהם אינטגרציה. קודם כל, בתוך הארץ, כמובן שנצטרך גם תיאום חוץ לארץ. יש התעניינות גדולה מאוד של הממשלות המובילות בעולם. אני יכול לספר לכם שבכל המגעים האחרונים שלי, מנהיגים מובילים בעולם, יש רצון עז לשתף פעולה עם ישראל. כמובן שאנחנו צריכים לבחון, כפי שכל ממשלה עושה, את מידת שיתוף הפעולה, כיצד עושים אותו, כיצד לא עושים אותו. ואנחנו יצאנו לדרך עם שורה של המלצות שבאמת נשארנו בממשלה, וזה מחייב גם השקעה. אנחנו בשלב ראשון מדברים על השקעה של כ-400 מיליון שקל בשנים הקרובות, זה ברור לכם שאם יש תפוקה יותר גדולה, תהיה השקעה יותר גדולה. ואנחנו נשנה את זה בהתאם, זה פשוט נתיב ליציאה. לא בגלל מגבלה תקציבית כזו או אחרת, אלא פשוט אנחנו רוצים לראות למה אנחנו, על מה אנחנו שמים ולמה אנחנו שמים את הכסף. הכסף לא נראה לי מהווה בעיה משמעותית, משום שיש כאן גם עוד מקורות כספיים, השוק הפרטי וכדומה. אנחנו נצטרך לעשות הקלות מסוימות לתעשייה. נצטרך לעזור במתח הזה בין שמירה על ייחודיות מידע והאפשרות לייצא מוצרים ושירותים. אנחנו מבינים שאנחנו לא נגדל ולא נהפוך לגורם עולמי משמעותי אם לא נעשה הקלות בתחום של ייצוא. ועל כן זאת המגמה שלנו. יהיה ביקורת כפי שקיימת היום, אבל אנחנו נאפשר במגמת פיתוח התעשייה הזאת, מאפשר ייצור, כמובן דבר שמחייב איזושהי מדיניות, בדיקה יומיומית, אבל מדיניות שאומרת אנחנו בעד הצמיחה והגידול של התעשייה הזאת והחברות האלה בישראל. אנחנו צריכים לטפל גם בדיני עסקים פה. זה נושא שמשרד המשפטים, ודאי גם בשילוב משרדים אחרים, יצטרכו לתת את דעתם. אנחנו נכוון גם את משרד החינוך באופן מאוד אקטיבי כדי לקדם את כוח האדם שהשטח הזה, התחום הזה, ידרוש בשנים הקרובות, הן בתחום הביטחון והן גם בתחום התעשייה והסקטור הפרטי. אלה מקצת מן הדברים שאנחנו עושים. לדעתי אנחנו